סמדר, המכונה סמדי בפי המשפחה, אימא לשלוש בנות ונשואה. את סודות המטבח למדה עוד כשהייתה קטנה, כשעזרה לאימה להכין מטעמים מהמטבח הטורקי, ובעיקר דברים מתוקים. כיום במטבח אצלה תמצאו דברים רבים שאותם תאהבו, ובעיקר יש המון קופסאות המלאות בסוגים שונים של עוגיות. שני, בת אמצעית בין שני אחים, שאותה הם מאוד אוהבים. עד לפני כ5 שנים אפילו חביתה לא ידעה להכין, וכשנסעה לארצות הברית הרחוקה, אלדד בישול לימד אותה, וכשחזרה הפתיעה בבישולים במגוון מטעמים וניחוחות שונים. אצל סבתא זהבה הלכה לימים מרוכזים כדי ללמוד להכין בישולים עיראקים מסורתיים. כיום היא מכינה כל מה שבבקשים, ובביתה, ממאכליה, כולם מתלהבים. נשואה ואימא לשני בנים, מפלסת את דרכה כמעצבת פנים. את המטבח פגשה רק לפני כמה שנים, כי בחול מרי וסובה דאגו לכל הבישולים. היום יש לה מטבח משוכלל, בו היא מבשלת אוכל יוצא מן הכלל. אך כאשר מגיעים אורחים, גדי הוא זה שאחראי על הבשרים, ויקירה דואגת לכל הסלטים. נשוי ואב לשני ילדים. עוד כשהיה צעיר אהב להיות במטבח. דבר שהוכח בחיי הנישואים כמוצלח, כי צילי אשתו האהובה, לבשל ולהפות, החליטה שזה לא בשבילה. אז יהודה ברצון התנדב להכין מטעמים, וכשהוא במטבח כולם מרוצים. הוא עובד במטבח וטורח, וכמובן את המטבח לנקות לא שוכח. למרות גילה הצעיר, צברה עופרי שעות מטבח רבות ומהווה ציר מרכזי במטבח הביתי ובמיוחד בתחום הקינוחים. עוד כילדה הייתה אוהבת לעבוד במטבח, לחתוך, לטבל, להפות ולטגן. עופרי אוהבת להמציא בבישול ואינה נצמדת למרשמים והוראות אלא מאלתרת, תואמת ומתקנת. בשנה האחרונה עברה מהפך והפכה את אורח חייה לטבעוני, ולפיכך מתמחה באורח בריא ללא מוצרים מן החי. בשנה האחרונה התלמדה והתמחתה בשני בתי אוכל מפורסמים בירושלים, חליטת תה המגיש מגוון רחב של חליטות תה לצד מנות צמחוניות טעימות במיוחד, ובשווארמה הטבעונית בה למדה להכין מגוון מנות מבוססות תחליפי חלבון מן הטבע בטעמי בשר מוכר וטבעוניים בלבד. וכמובן מנות קינוח מיוחדות המתמודדות עם היעדר ביצים וחלב בהשראה מעוררת התפעלות.